אוקיי, קודם כל, היי, ותודה שהצטרפתם אליי. אני פה קצת חדשה ביוטיוב וזה, אז אני אעשה דברים חדשים, וכמו ההתחדשות ביוטיוב, אני גם התחדשתי בעצמי בכמה דברים. אז אני אתחיל בדברים קטנים ואני אעבור לגדולים יותר. אוקיי, אז אחד מהדברים הקטנים זה אייליינר של ביוטי קר. זה האייליינר הזה נראה לי עלה לי וואי, אני לא זוכרת, משהו כמו 4 שקלים בביוטי קר בנתניה. וזה גם, זה מסקרה מידו ביוטי, מסקרה עמידה במים. אני לוקחת את מספר 1, באמת פה כתוב מספר 1, כן. המסקרה הזאת עלתה לי 4 עד 3 שקלים, אני כבר ממש blackout, אני לא זוכרת ואני לא לקחת חשבוניות. אוקיי, קניתי עיפרון ללא חידוד, עמיד במים. זה כאילו עיפרון כזה עם גלגלת כזאת, וזה עיפרון ממש חזק, תראו, וזה בקטן כזה, כאילו לא יודעת איך להסביר את זה. קניתי גם מגבונים להסרת איפור, אבל הם נגמרו לי. זו מברשת כזו שקיבלתי מתוך ערכה. הנה, זה ערכה כזו, בקופסה כזו, שיש פה, תראו, זה כל מה שיש פה. רגע, שנייה, אני אכניס את זה. דקה. זה כל מה שיש פה. זה לא ערכת איפור, זה ערכת יופי כזה. יש פה מראה, פצירה, זה כזה לגבות, מספריים, קוצי ציפורניים פה, ומברשות כאלה, מברשת כזו, ופינצטה, זה כל פעם שדרך כלל נשים צריכות. יש לי גם מין כזה דבר. זה בעצם, זה לא מברשת, אבל זה כזה לאיפור, אז זה גם חלק מהערכה. זהו. אוקיי, נעבור לדברים הגדולים. מראה, אני לא יודעת מאיפה, אבל היא ככה, יש פה מין קליפס כזה, אתם רואות? כאן קליפס כזה שפותחים סקרין, וזה כמו תיק כזה, ויש פה 2 כאלה, הנה תראו את עצמכם. אז כזאת מראה, נרתיק, כמו נרתיק. בדרך כלל לוקחים את הדברים האלה לבית ספר, זה הכי מועדף. זה עוד מראה ממש מדהימה, חברה קנתה לי. אם תסתכלו טוב, רגע, בשמש לא תחציק, רגע, הנה, אתן רואות שיש מין איורים כאלה, ופה יש מין פרפר כזה, ממש יפה. וגם זה פה עם לחיצה כזו, לחצן, ופשוט פותחים אותה, והנה, כזה מראה. זה מתנה מחברה מתאילנד. אז זה. עכשיו נעבור לקרמים.
קרם ידיים מאושר בשמן ארגן ממרוקו. אוקיי, אין לי בדיוק מושג מה זה, אבל זה בריח, רגע, ריח וניל כזה, משהו מתוק כזה. לא יודעת, אבל אני מתה על הריח הזה. זה כעיקרון של אחותי, אבל גם נתנה לי אותו, כאילו ביחד. אז הנה, של הייד קרמה, משהו כזה. לא יודעת, משהו ממש יפה, אני לא בטוחה מאיפה זה כל כך. בדי שופ. איזשהו מקום, קנו לי הכל פה לבת מצווה. גם קרם ידיים מזין מאושר בוויטמין E לאור יבש של קרמה. הנה קרמה, זה הקופסה עצמה. גם הכל סתם כל מיני כתוביות כאלה, מאפנות. לא משנה. חכו שנייה. אוקיי, אז ככה, יש לי פה סט, אוקיי? זה קרם ידיים, קרם לעידון ולריכוך הידיים, כן, של ראוג', אין מושג. אז יש לזה גם בושם, שהגיע יחד עם זה, אגב, ועוד קרם כזה מדליק. אז זה בשלישייה, ולפי דעתי היה עוד משהו אם אני לא טועה, אין לי מושג, אבל אני זוכרת שהיה עוד משהו. זה So on the Beach, זה בושם ארוך כזה, יש בו הרבה בקיצור. והיה לזה, זה הגיע יחד עם דורדורנט כזה, מריח מה זה טוב. זה. אוקיי. ופרטיו, משהו כזה. זה גם קרם ידיים של קרליין. כן, קרליין. קרם גוף מבוסם מפולרגני, משהו כזה. יש פה 300 מייל, זה המון בשבילי, אני לא... ויש פה קרם גוף ועיסוי, קרם גוף ועיסוי, של body and message lotain agent B. אני לא בטוחה של מי זה, כאילו כתוב כאן גם agent B, כל מיני שטויות, לא משנה, אני לא יכולה, אני לא צריכה לחפור לכם יותר מדי. אז זה, וזהו נראה לי. כן, יש לי מגן לפלאפון, כאילו, שנייה אני אוריד אותו. תראו איזה פלאפון יפה. זה, ומגן, אם תוכלו לשים לב, כתבתי סלינה גומז, ואז למטה תומר מורחיים. אני לא בטוחה אם שמים לב לזה, הנה עכשיו אולי. הנה תומר מורחיים, סלינה גומז, ופה סתם יהלומים מוזרים כאלה. מצאתי אצל בדודה שלי אז לקחתי לה. אז זה הטלפון. זהו, אולי אני אעשה לכם גם סרטון הבא סיור בטלפון או משהו. טוב, אז